אוקיי, אני רוצה להתחיל בנקודה הזו, וממנה להתקדם, להזכיר לכם, אנחנו מדברים על נושא של שגיאות, הערכות דיוק, ונקודת ההתחלה שלנו היא שיש לנו משתנים, מדידות, שמכילים שגיאה, ואנחנו מניחים שהשגיאות מתפלגות באופן נורמלי, ולכל תצפית, לכל מדידה, אנחנו אומרים, יש לה איזושהי הערכת דיוק, והערכת הדיוק, מכיוון שאנחנו מעריכים אותה, אין לנו את הידע המדויק, אנחנו מסמנים אותה בהתאם, לומר, זו הערכת הדיוק של איזשהו משתנה, של איזושהי מדידה. עכשיו, אם יש לנו פונקציה של מספר מדידות, למשל, איזושהי פונקציה F שתלויה במדידה ראשונה, מדידה שנייה וכולי עד מדידה K, ואני רוצה לדעת כיצד המדידות שלי, הערכת הדיוק בהם, תשפיע על הערכת הדיוק של תוצר הפונקציה, אוקיי? על מה שמתקבל על F, אוקיי? על F גדול. בעצם מה שאני עושה, אני ניגש לניסוח הפורמלי. כלומר, אני צריך לדעת לבוא ולנסח איך נראית הפונקציה, לדעת לזהות בתוך הפונקציה הזאת, מי הם אותם משתנים אקראיים שיכולים להכיל שגיאה, להבחין בינם לבין הפרמטרים ללא שגיאה, ואז כשאני רוצה להבין את הדיוק של F, מה שאני מחשב, אני מחשב את השונות של F, אוקיי? ולקבל את השונות של F, זה הניסוח הפורמלי, אם יש לי איזשהו, יש לי את הפונקציה, אני גוזר, מקבל את כל הנגזרות החלקיות לפי כל אחד מהמשתנים האקראיים, לפי L1, מעלה בריבוע ומכפיל בשונות של המשתנה הראשון. גוזר, מקבל את הנגזרת החלקית לפי המשתנה השני, מעלה בריבוע, מכפיל בשונות של המשתנה השני וכולי, ככה מצרפת תרומת כל השונויות, שונויות, של כל אחד מהמשתנים, לכדי שונות אחת של תוצאת הפונקציה, לקבל הערכת דיוק, מה אני עושה? מישהו זוכר? מוציא שורש. ואז אני יכול להגיד שיש לי איזשהו ערך, F פלוס מינוס MF, אוקיי? שמה זה MF, מה שדיברתי פה אחד דיוק, תחת ההנחה של התפלגות נורמלית, אנחנו באים ואנחנו מגדירים, מה בידת הפיזור, או מה הטווחים שבהם הערך האמיתי יכול להיות, אוקיי? זה, הגודל הזה, מגדיר לי בעצם, נקרא לזה את הרוחב של הגאוסיאן, כן? כמה הוא גדול, אוקיי? כל זה עשינו פעם שעברה, זה היה רק יותר להזכיר ושניכנס ונדבר באותה שפה. ונתנו כמה דוגמאות וראינו את כל הדברים האלה. אוקיי? מה שאני רוצה היום לבוא ולהזכיר, שעד עכשיו דיברתי איתכם על איזושהי פונקציה, שהיא לצורך העניין y שווה ל-f של x1, x2, x3 וכולי, עד xk, כמה נעלמים שיש לי, או כמה משתנים אקראיים שיש לי, אבל הערך y הוא סקלר, ואז באמת אני יכול לקחת את ציר המספרים, להגיד, זה ציר y, אני מקבל פה איפשהו את הערך y שתלוי בכל אחד מהמשתנים שלי x, ומה שאני רציתי לאפיין זה מה מידת הפיזור של הערכים שאני יכול לקבל, אוקיי? להגיד מהו m של y. עד עכשיו זה היה על ערך שהוא סקלרי, על ערך בודד. כשאנחנו מדברים במיפוי או בגיאו אינפורמציה, אנחנו כבר מדברים על מידע שהוא בממד גבוה יותר, ואנחנו נסתכל פה כרגע רק על
על מיקום במישור. אז אם אני לוקח את מערכת היחוס שלי, מערכת קרטזית במקרה של מיפוי היא קרטזית שמאלית, אוקיי? עדיין לנקודה מסוימת יש ערך X וערך Y, אוקיי? יש את המיקום הזה ואת המיקום הזה במערכת הצירים שלי. ואני רוצה לבוא ולאפיין מה הדיוק של המיקום, אז אני יכול בצורה בסיסית לדבר על המיקום בכיוון Y, סליחה, ועל המיקום בכיוון X. אבל מעשה מתברר שיש גם, זה נקרא לעתים, אוקיי? לא תמיד, אבל בהרבה מאוד מקרים, יש קורלציה, יש איזשהו תאימות בין אי הדיוק ב-X לאי הדיוק ב-Y. ואז אנחנו מדברים כבר במקום על פעמון כזה של גאוס, גאוסיאן כזה שהוא חד ממדי, אוקיי? אנחנו מדברים על גאוסיאן כזה, על פעמון של גאוס או משהו שיותר דומה לאיזה כובע מקסיקאי, שיש לו פיזור מרחבי, אוקיי? אני כבר לא, אני מדבר עם הגרף הזה, מייצג את מידת התפלגות הערכים, אוקיי? וכשאני מדבר על M פלוס מינוס M1, אני מדבר שהערכים נמצאים איפשהו מהנקודה הזאת עד לנקודה הזו, אוקיי? אני אומר, זה תחום של פלוס מינוס 1. במקרה של מיקום דו-ממדי, אני כבר צריך לדבר על אליפסת שגיאה. ואם אני בא ומעביר דרך אליפסת השגיאה, אני מעביר איזשהו מישור, ואני רוצה לבדוק מה הערכת הדיוק באותו כיוון, אז אני מקבל בחזרה את מה שאנחנו מכירים, את הפעמון של גאוס החד-ממדי. Okay, וכשמסתכלים על מישור, אם אני מסתכל מלמעלה, אז מה שמקודם היה לי ערך, איזשהו ערך y tag, והיה לי מפה y tag מינוס m של y, ופה היה לי בצורה סימטרית y tag פלוס m של y, אוקיי? Okay? הגדרתי איזשהו מקטע על ציר המספרים, כשאנחנו מדברים על מישור xy, אנחנו מדברים כבר על שטח, אוקיי? זה לא על קו, והשטח הוא בעצם שטח שתחום על ידי אליפסה, ולאליפסה יש שני צירים ראשיים, אם אתם זוכרים שדיברנו על אליפסואיד, יש את הציר הגדול והציר הקטן שמאונח לו, כן? יש לי בין שני הצירים הראשיים, יש לי 90 מעלות, אנחנו נתייחס לחצי הציר הגדול, ונקרא לזה M max, לחצי הציר הקטן נקרא M מין, כן? יש לפעמים, קוראים לזה למדה מין ולמדה מקס, אוקיי? והם מגדירים לי איך נראית אליפסת השגיאה. בנוסף לזה אני צריך לקחת בחשבון שהציר הגדול יכול להיות באיזושהי זווית ביחס לציר X, לזווית הזאת מן הסתם אנחנו קוראים אזימות, אוקיי? כמובן שאני יכול לבוא לקחת את האליפסה הזאת ולהגיד, אני רוצה לראות איך זה נראה בכיוון X, ואיך זה נראה בכיוון Y, אוקיי? אבל באופן כללי, במקום לדבר על שגיאות חד-ממדיות, מדברים כבר על ייצוג מטריציוני, זה נקרא כבר מטריצת קובריאנס, אוקיי? ואז אם יש לי הערכת שגיאה שמוגדרת על ידי Mmax ו-Mmin, ויש זווית אזימות בין הציר הגדול לציר X שהוא הצפון, אוקיי? אז אני יכול לעבור מהייצוג של אליפסת השגיאה לשגיאה בכיוון X, או למעשה זה הווריאנס, אוקיי? השונות בכיוון X, השונות בכיוון Y, והשונות המשותפת, שהיא תלויה כמובן בזווית, אוקיי? והייצוג של שלושת הערכים האלה נכנס פה במטריצה שהיא סימטרית. שני אלה שווים, MXY שווה ל-MYX, אז אנחנו פשוט רושמים את זה
MXY, אוקיי? עכשיו בהינתן, אם מישהו בא ונותן לי את מטריצת הקובריאנס להערכת מיקום באיזשהו מישור, כן? מישור XY, ואני רוצה מההערכה הזאת, מהייצוג המטריציוני הזה, ממטריצת הקובריאנס, לקבל את האלמנטים הראשיים שמגדירים את השגיאה, אז אני יכול ללכת גם בכיוון ההפוך, אוקיי? כלומר, בהינתן מטריצה קובריאנס M, אני יודע שהציר הראשי ניצב לציר המשני, אני יכול לחשב למה MX בריבוע שווה, למה M מין בריבוע שווה, וכולל לחלץ את הזווית, את האזימות של הציר הראשי מהאזימות, למעשה זה הזווית בין הציר הראשי לצפון, אוקיי? עכשיו, זה באופן כללי, עדיין יכול להיות שמעניין אותי לדעת דיוק באיזשהו כיוון כללי אחר, אוקיי? גם את זה אנחנו יכולים לעשות, בהינתן מטריצת הקובריאנס, וזה לא משנה אם אני מתחיל מה-M-Max וה-M-Min וזווית פי, אוקיי? אבל בהינתן שאני יודע להגיד איך נראית מטריצת הקובריאנס, כלומר זאת שמגדירה את הערכת הדיוק של הנקודה, ואני מעוניין לקבל הערכת דיוק באיזושהי כיוון R שמוגדר על ידי זווית תטא, אוקיי? אז אני יכול לבוא ולקבל את הערכת הדיוק באותו כיוון, כלומר אני יכול לכל אזימות לבוא ולקבל איך נראה הגאוסיאן באותו כיוון, אוקיי? אני, עוד רגע אני אתן גם דוגמה מספרית, האם יש שאלות? נראה לי הדוגמה המספרית תהיה מובן יותר, זה קצת היה באוויר. 100%, בסדר גמור. אז בוא רגע, אני רוצה רק בשביל שתבינו מאיפה הנוסחות הגיעו, אני אתן דוגמה בכיוון הזה. שאם יש לי ערכים שמגדירים לי את שנייה ככה, יש לי את MX בריבוע ומין בריבוע ואני יודע את האזימות, אוקיי? איך אני יכול להגיע למטריצת הקובריאנס, אוקיי? אז יש לי שתי נוסחות, יש לי נוסחה שבאה ואומרת לי מה הקשר בין MX בריבוע, קוסינוס פי, לשים לב שהוא בריבוע, M מין בריבוע, לשים לב מוכפל בסינוס פי בריבוע, באופן מאוד דומה יש לי נוסחה ל-MYY, כן? לשני הערכים על האלכסון, ויש לי גם נוסחה שבאה ומגדירה מה הפרמטר הזה, כן? והמטריצה היא סימטרית, בסדר? מה שנכנס במקום 1-2 שווה למה שנכנס במקום 2-1. אוקיי, אז ניתן רגע את הדוגמה. אם נתנו לי דבר כזה, MX 45 סנטימטר בריבוע, M-Min בריבוע 5 סנטימטרים בריבוע, ואני יודע שהכיוון שלי הוא 108 מעלות 26 דקות, 6 שניות, אוקיי? ואני רוצה לבוא ולייצר את מטריצת הקובריאנס. מה אני עושה? פשוט ניגש ומחשב את MXX, כמו שאמרתי, לשים לב, MX בריבוע כפול קוסינוס פי בריבוע, ועוד M מין בריבוע כפול סינוס פי בריבוע, קיבלתי MXX, MY, בצורה מאוד דומה, MX בריבוע, MMAX בריבוע, כפול סינוס בריבוע פי, ו-M מין בריבוע כפול קוסינוס פי בריבוע. בסדר? קיבלתי שני ערכים. אם הייתי רוצה לקבל את MXY, הייתי מקבל את זה באותה אופן. איפה זה בא למשל לידי ביטוי בתהליך עבודה של מודד? תחשבו שאני נמצא פה,
זה מבט על, אוקיי? מבט על. אני נמצא פה, ועכשיו לצורך העניין, אני קובע שזה הצפון, כן? בצורה סטנדרטית הצפון הוא כלפי מעלה. בנקודה זו, אני מציב תחנה כוללת, אני מסתכל, יש לי פה, זה S, זה R, ויש לי פה נקודה חדשה, נקודה P. ואני רוצה לבוא ולקבוע את, גם את המיקום שלה, להגיד X, Y, למה הוא שווה, אבל מה עוד אני רוצה להגיד? מרחק. לא, זוכרים שאמרתי בכל התרגילים האלה של קבלת איזשהו ערך, למשל, יש לי קטע A ו-B, אומרים לי A פלוס מינוס MA, B פלוס מינוס MB, ואני צריך להגיד למה C שווה ולמה MC שווה, אוקיי? אז למעשה, אם יש לי את P, אני רוצה לכתוב, להגיד למה אני אכתוב ככה, M, P, למה הוא שווה, אוקיי? העניין הוא ש-P הוא כבר ערך, הוא וקטור, אוקיי? אז אני לא יכול לדבר כמו שפה היה לי על סקלר, אלא אני צריך לדבר על מטריצת קובריאנס. כלומר, אני צריך לבוא ולהגדיר איך נראית M של P. יהיה לי MXX, MXY, MXY, כי שני אלה שווים, ו-MYY. ולמה זה קורה? כי אם אני אמרתי, אני מציב פה, כלומר, מציב ב-S תחנה כוללת, מסתכל לעבר R, ומסתכל לעבר P. כשאני עושה הערכות דיוק, אז מה יש לי? למעשה אני מקבל שני רכיבי דיוק, נכון? אני מקבל, אני צריך לבוא ולקבוע האזימות, נכון? ואני צריך להגיד מה המרחק, אוקיי? למעשה האזימות משפיע בכיוון הזה, ואי ודאות במרחק משפיע בכיוון הזה. עכשיו זה לא בהכרח שההשפעה תהיה באותו גודל, כלומר אני לא בהכרח אקבל איזה משהו שהוא הומוגני. אז אם הרכיב השפעה שנובע מהמרחק גדול יותר מהתרומה של אי-עבדות באזימות, קביעת נקודה P בעצם מוגדרת בצורה הזאת כאליפסה, אוקיי? ואם אני רוצה לבוא ולהגיד למה הערכת הדיוק שווה, אני צריך לבוא ולייצר את המטריצה הזו, אוקיי? הנקודה ברורה? כאילו בציר ה-X פה זה השגיאות של הזווית, ובציר ה-Y זה השגיאה של המרחק. יש לך ככה, יש לך אליפסה. אני לא רוצה להגיד עכשיו, אני אקרא לזה למדה 1 ולמדה, או נקרא לזה למדה ולמדה תא, כי אני לא רוצה, בדרך כלל כשמדברים על למדות, זה הרבה פעמים זה מתחבר ל... ערכים עצמיים, ואז 1, 2, 3, זה בדרך כלל גם נותן איזשהו סדר, אז אני לא רוצה להגיד פה מי גדול ממי, אוקיי? אבל למדה בכיוון, למדה שנובעת מהאזימות, כן? נקרא לזה שנובעת מהאזימות, למה היא שווה? בגדול, ל-D כפול M אזימות כאשר הוא נתון ברדיאנים, נכון? אי ודאות באזימות גורמת לי אי ודאות בניצב לכיוון ההסתכלות. אוקיי? אני רוצה להזכיר, אנחנו בדרך כלל מדברים על זוויות קטנות, כן? אז אני יכול להגיד שהקשת הקטנה הזו, כן?
נגיד יש לי פה כאילו קו והוא ניצב לכיוון ההסתכלות, והזווית הקטנה הזאת נקרא לה איזשהו דלטה שהוא קטן, היא שווה, היא מסדר גודל של M אזימות. יש? כן, זווית כפול המרחק שווה ל... בדיוק, אז אני יודע להגדיר ציר אחד של האליפסה. הציר השני הוא פשוט פלוס מינוס MD, או כמובן אני מדבר על המרחק האופקי. אז למעשה יש לי פה את הכיוונים X, Y, יש לי כיוון אחד שאני יודע להגיד למה הוא שווה, הוא בעצם שווה ל-MD, אוקיי? נכון? ויש לי בניצב אליו כיוון שני שאני אומר הוא שווה ל-D כפול M אזימות, כאשר ה-M אזימות חייב להיות ברדיאנים. אוקיי? זאת אומרת, הגדרתי פה איזושהי אליפסה, אליפסות שגיאה, כן? שיש לה שני צירים, שני צירים שהם ניצבים, ואני אקח כרגע את הרכיב הזה כאילו הגדול יותר, אבל רק אחרי שאני מציב את הערכים אני יודע באמת, ואני אומר, הציר הגדול נמצא באיזושהי זווית פי, אוקיי? באיזשהו אזימות. ואז אם נתון לי ציר אחד, ציר שני ואזימות, אני יכול לבוא ולקבוע את אותו, כמו שאמרנו מקודם, MC, את אותו MP. אוקיי? את הערכת הדיוק למיקום. כשאני לוקח בחשבון, שמאוד יכול להיות שיש לי פה איזה חלק משותף, אוקיי? אי ודאות ב-X גם קשורה לאי ודאות ב-Y. אוקיי? אני מקווה שעכשיו הדברים יותר ברורים. אני רוצה עכשיו להמשיך, ותנסו גם לזכור את העניין הזה של ההתייחסות הדו-ממדית, אוקיי? כי עכשיו אני רוצה לדבר איתכם על עניין של תחומי הסתברות. אוקיי, אנחנו נדבר על זה רק רגע, אבל מה שדיברתי לפני רגע, זה בדיוק מה שהיה פה, היה לי אי ודאות MXX, כן, כמובן, מקודם לא אמרתי את זה, זה למעשה, זה MD בריבוע, אוקיי? ופה, האליפסה הזאת היא אליפסה של שונות, כן, זה עבר, היא מגדירה את הווריאנס, לא את הערכות הדיוק, ופה זה היה צריך להיות D כפול M אזימות ברדיאנים, אוקיי? בריבוע. אוקיי, לא ציינתי את זה מקודם, אבל חשוב לשים לב. אוקיי. אז רגע, רק שנייה. אני עובר מצגת. המצגות האלה, מה שאני עכשיו מציג, יכול להיות שזה עוד לא במודל, אבל בכל מקרה היום אני אעלה את הכל. וזה יהיה לכם. אני רוצה להמשיך עם הנושא של מדדי דיוק, אוקיי? אני רוצה להזכיר, דיברנו על נושא של שגיאות ואיך אנחנו יכולים לקבל הערכות דיוק. דיברנו על חוק התפשטות השגיאות והצגתי כרגע את הנושא של אליפסת השגיאה. מה שאני רוצה עכשיו לדבר ולהרחיב מעט, זה על נושא של מדדי דיוק, אוקיי? אז כשאנחנו אומרים שיש לנו איזושהי הערכת דיוק, מה אנחנו באים ואומרים? אנחנו מסתכלים על הדבר הזה, אנחנו מסתכלים שוב, אני מתחיל מהמקרה החד-ממדי, אוקיי? אנחנו אומרים יש לנו ציר של ערכים, אוקיי? ויש לנו את הערך המסתבר ביותר. הממוצע או הערך הנתון, ואנחנו באים ובודקים
איך הערכים יכולים להתפזר סביבו. מזכיר, כשדיברנו על ה... שרק התחלתי את הנושא של השגיאות, דיברתי על precision ו-accuracy. אז אחד המדדים היה, כן? היה לי מקבץ אחד ומקבץ שני. ואמרתי, ובוא נסתכל על הרדיוס שמקיף. ואמרתי, מקיף 90%, או הרדיוס המינימלי, אוקיי? ופה היה לי מעגל אחר שמקיף במדגם השני, מקיף גם 90% מהערכים, ואמרתי, אני מסתכל על הגודל R פה, ועל הרדיוס R פה, ואני שואל את עצמי, מי יותר מדויק, אוקיי? איפה שיש R יותר קטן, יותר מדויק, במובן של precision, כלומר שהתצפיות יותר מסכימות ביניהן. עכשיו, ה-R הזה, זה אקוויוולנט ל-M, זה לא בדיוק אותו גודל, בסדר? כי מה אנחנו מסתכלים? אנחנו באים ואנחנו אומרים, הערך המסתבר ביותר נמצא פה, בוא נקרא לזה אל גג, אוקיי? אני מתחיל לקבל, לאסוף תצפיות, אני מודד איזשהו גודל, כן? גודל L, חוזר לתצפיות הרבה פעמים, L1, L2, L3, ככה, LN, ונגיד ש-N הוא מספר מאוד גדול, אוקיי? אם אני אבדוק איפה התצפיות האלה נופלות, אוקיי? אז מתברר שבתחום הזה, שהוא בפלוס מינוס סטיית תקן אחת, פה זה L גג פלוס ML, כי אני לא יודע מה סטיית התקן, אני יודע רק להעריך אותה, וב-L גג מינוס ML, יפלו, שוב, כשאני חוזר על התהליך הרבה מאוד פעמים, סדר גודל של 68% מהתצפיות, אוקיי? אם אני חוזר או מסתכל בתחום גדול יותר, מהנקודה הזו עד הנקודה הזאת, כלומר ביחס למרכז, הגרף הזה הוא סימטרי, אוקיי? בפלוס מינוס פעמיים, בפלוס מינוס שתי סטיות תקן, 95% מהתצפיות טיפלו, אוקיי? ויש לנו עוד כמה נקודות עבודה, כלומר אפשר היה בקלות, יש מה שנקרא טבלאות, שאפשר להגיד על כל תחום מה האחוז שהתצפיות טיפלו בו, או מה הסיכוי שהתצפיות טיפלו בו, אבל אנחנו מרכזים את עצמנו לשתי נקודות עבודה, אוקיי? כלומר אחד, להגיד 68%, בסדר. אנחנו יודעים שזה קיים, ואנחנו לא מחפשים 68%, אנחנו רוצים להיות בוודאות יותר גדולה. אז אנחנו רוצים לדבר לרוב על וודאות של 95%, ואז אנחנו מעגלים את זה ל-2, אוקיי? במקום 1.96 ומה שבא עוד סטיות תקן, אנחנו מעגלים ל-2, ואז אנחנו אומרים, אם קיבלתי איזשהו ערך L, כנראה שהערך האמיתי נמצא בוודאות של 95% בפלוס 2ML מינוס 2ML ביחס לממוצע, אוקיי? אם אני רוצה לקבל וודאות יותר גדולה, כן? אני אומר אני רוצה 99% וודאות, אז אני אסתכל על תחום יותר רחוק ואני אגיד, אוקיי, אם אני מסתכל בתחום של 2.5ML פלוס מינוס, וזה מינוס 2.5ML, סליחה, פה היה צריך להיות פעמיים, אז אם אני מסתכל מהתחום הזה עד התחום הזה, הערך האמיתי נמצא שם בוודאות של 99%, אוקיי? תחום נוסף שאנחנו באים ושמים אותו כסייג, זה תחום שנקרא שלוש סטיות תקן, זה בדרך כלל בשביל לבוא ולהגיד בעצם יש לנו איזושהי תצפית שלא מתאימה, כלומר אם אני מודד מרחק, אוקיי? ואני מקבל את ההתפלגות הזו ופתאום יהיה לי איזשהו מדידה שנופלת פה, היא מעבר לשלוש סטיות תקן, אני אומר היא לא קשורה, זה כמו שכשמנסים להבין
איך לחייל איזשהו מכשיר, אם אני אקבל איזשהו מקבט של נקודות, ונקודה אחת נמצאת פה רחוק, אני אגיד, אוקיי, מדובר בשגיאה גסה, אנחנו לא מתייחסים אליה. אז אני בא ואני מציג את התחום הזה, שנבין שיש קשר בין מה התחום שעליו אנחנו מסתכלים לסיכוי שאיזושהי תופעה תתרחש, זה נמצא תחת נושא של איתור שגיאות, מעבר לזה אנחנו לא ניכנס, אוקיי? אנחנו כן רואים אבל שתחום ההסתברות תלוי באיזשהו מקדם K. כלומר, כמה פעמים סטיות תקן אני צריך לקחת פלוס מינוס ביחס לערך המסתבר ביותר, בשביל להבטיח קיום שהערך שלי נמצא באותו טווח, אוקיי? עכשיו, זה חד-ממדי. ועבור הערכים החד-ממדיים בנושא של מיפוי, אז מדברים הרבה פעמים במונח שנקרא השגיאה, איך נקרא לזה בעברית, המתקבלת, כן? זה כמו החציון, אוקיי? או יש עוד נקודת עבודה, והיא השגיאה של 90%. כלומר, אם אני מדבר פה, זה פלוס, זה מינוס M, זה פלוס M ביחס למרכז הגאוסיאן, כן, לערך המסתבר ביותר, אם אני אלך פלוס מינוס 1.6449 סטיות תקן, אני אבטיח לעצמי ודאות של 90% שהערך האמיתי נמצא בפנים, אוקיי? זה נקודת עבודה שמקובלת במיפוי לערכים חד-ממדיים, הרבה פעמים קוראים לזה LE90, Linear Error של 90%, אוקיי? והדרישות הן שכשאני למשל מייצר מפת גבעים, אני צריך אם יש לי קווי גובה, שההבדל בין הגובה המוצער על ידי הקו, כן, נגיד היה כתוב פה 110, ופה כתוב 100, ופה כתוב 90, אם אני יודע לזהות איזשהו פרט שחוצה את הקו הזה, כן, ואני הולך ואני מודד את הגובה שלו, שב-90% של ודאות, הגובה הזה הוא נכון, אוקיי? ואז אני יודע להגיד, כלומר, אני אקבל את הגובה הזה פלוס מינוס איזושהי M של H, ואני רוצה לראות שהגבעים פה טובים ברמת ודאות של 90%. עכשיו, כמו שאני מדבר על חד-ממדי, אותו דבר אני מדברים במיפוי גם על מיקומים דו-ממדיים. אז אני רוצה להזכיר שמיקום דו-ממדי, אנחנו מדברים, הייצוג המלא הוא ייצוג של מטריצת קובריאנס, והוא אומר, יש לי שגיאה מקסימלית באזימות מסוים, ושגיאה מינימלית 90 מעלות, שנמצאת ב-90 מעלות. עכשיו, הביטוי הזה קצת קשה לעבוד איתו, צריך, נקרא לזה, יותר תוכנות או כלים שידעו להבין האם נקודה שנמצאת פה, וזאת היא השגיאה E, האם היא תקינה כן או לא, אוקיי? אז במקום לדבר על אליפסות שגיאות במישור, עוברים לדבר על איזשהו מעגל אקוויוולנטי, כן? כלומר, מנרמלים את השגיאה המקסימלית והמינימלית לאיזושהי שגיאה מעגלית, אוקיי? ואז אומרים circular error, כן, שגיאה מעגלית, וגם פה נותנים את אותם נקודות עבודה, נותנים את ה-probable error, כן, אבל המעגלי, ואת מה שאמרתי, LE90 מקודם לחד ממדי, אז פה יש לי CE90, כן, circular error של 90%, כלומר, אם
אני קיבלתי פה איזשהו מיקום, ואני יודע להגיד מהו סיגמה C האקוויוולנטי, ותכף נדבר איך אני יודע מהו סיגמה C. אז אם אני מכפיל אותו במקדם הזה של 2.146, אני מגדיר לי איזשהו מעגל ש90%, כן, המעגל הזה, שמגדיר לי ודאות של 90% שהערך האמיתי נמצא פה. אוקיי? עכשיו נשאלת השאלה, איך אני יודע מהי השגיאה האקוויוולנטית של מעגל מתוך אליפסה? אז אנחנו יוצאים מנקודת הנחה שההבדל בין השגיאה המקסימלית, נקראת פה סיגמה X, השגיאה המינימלית, סיגמה Y, כן? הם פחות או יותר אותו דבר, אוקיי? ואז אם הם פחות או יותר אותו דבר, אני יכול לקחת את הממוצע שלהם, או נוסחה שהיא קצת יותר אדוקה, אומרת שיש פה איזשהו יחס בין השגיאה המינימלית לשגיאה המקסימלית. ולמעשה לבוא ולהגדיר עבור אליפסת שגיאה, שכל פעם אם אני מגדיל את המעטפת שלה, אני מגדיל למעשה את התחום שבו יש לי סיכוי להימצא, כן? איפה זה היה? פה. כמו שפה יש לי מקדמים כפול סיגמה C, סיגמה, סליחה, להגיד באיזה תחומי הסתברות אני מסתכל, אותו דבר גם בדו-ממד. יש לי קבועים, אם זה סיגמה מקס, זה סיגמה מין, אוקיי? כל פעם שאני מכפיל אותם באיזשהו קבוע, אוקיי? אני מגדיר איזושהי אליפסה יותר גדולה, שהסיכוי שהערך האמיתי מצא בה הולך וגדול, ויש לנו ערכי K שונים בין אליפסה לבין ערך חד-ממדי, אבל הדבר הזה הוא קצת יותר מורכב, ולכן החליטו לעבור לייצוג כזה שהוא יחסית פשוט וקל מאוד לבוא ולמדוד. כלומר, אם אני לוקח, מבצע איזושהי ביקורת על עבודה, אוקיי? ומתוך העבודה התקבל לי שזה המיקום שהתקבל על סמך התצפיות, ואילו המיקום האמיתי נמצא פה, ואז אני רוצה לשאול את עצמי באיזה תחום אני נמצא, עבור אליפסה זה קצת יותר מורכב, אבל אם אני עובר לייצוג מעגלי, אני בקלות יכול לבוא ולומר האם אני נמצא בוודאות של 50%, של 90%, או של 99%, או למעשה כמעט 100%, של לבוא ולהגיד, התצפית הזאת לא תקינה, ולמעשה אני צריך להתייחס אליה כאל שגיאה גסה. אוקיי? אני מקווה שהדבר הזה ברור, ובזה אנחנו מסיימים את הטיפול בנושא השגיאות. אוקיי? אני רוצה לעבור לנושא אחר, שפנו אליי סטודנטים וביקשו שאני ארחיב עליו, ואם יהיה זמן, אנחנו נחזור וניתן גם דוגמה מספרית לנושא השגיאות, אוקיי? עכשיו, זה, אלא אם כן יש לכם איזושהי שאלה שהיא אקוטית, ומאוד מאוד חשוב לכם להבין פה בנושא הזה. יש שאלות? אין. אין שאלות כי הדברים ברורים, או אין שאלות כי הדברים מאוד לא ברורים? יש לי שאלה כללית, האם זה היה סוף החומר או שיש עוד, כן. עוד חומר? לא, זה סוף החומר. זה סוף החומר. יש פה עכשיו חומר שהוא עבר אליכם, אני ביקשתי שיעבירו לכם את זה בתרגולים, אבל אני הבנתי ש לא הוא עבר מספיק ברור,
פנו אליי הרבה סטודנטים, אז אני רוצה לעשות פה איזשהו סדר בנושא הזה. זה נושא שכבר עברתם עליו, אוקיי? זה הנושא של חישוב נפחים ביחס למישור, אוקיי? ביחס לאיזה משטח ייחוס. אם יש לי תא שטח, אוקיי? ואני רוצה עכשיו לבוא ולהגיד, סליחה, אני אצייר את זה בצורה שונה, באיזושהי פרספקטיבה. אתה הוא מלבני, אוקיי? ואני אומר, אני צריך פה, במקום הזה, להוסיף אדמה, אוקיי? יש לי, זה מבט, זה מבט פרספקטיבי, במבט על, זה איזשהו תא מלבני, כן? שיש לו צלע A וצלע B. בכל אחת מפינות התא, אני יודע להגיד מה הפרש הגובה. אז יהיה לי H1, H2, H3, H4, כן? כלומר, בנקודה הזאת, אני צריך להוסיף אדמה בגובה H4, פה H3, H2, H1. ואני רוצה לדעת עכשיו מה הנפח פה, אוקיי? אז אני אעבור על החומר הזה, איך אנחנו מחשבים נפחים. אני אתחיל ממשהו שהוא מאוד מאוד, שהוא מוכר לכולם, וזה נפח של פירמידה או של חרוט. כלומר, יש לי איזשהו משטח שהשטח שלו זה A, מהמשטח יש לי קווים, שינוי ליניארי, לעבר איזושהי נקודה שהשטח בה הוא 0, אוקיי? ואז אם אני רוצה לדעת מה הנפח של אותו גוף, זה השטח של הבסיס כפול הגובה, כן? יש לי פה, אם הייתי מוריד ענך מהמשטח הזה, מהקודקוד, סליחה, 90 מעלות, 90 מעלות, זה הגובה של קצה החרוט ביחס לבסיס שלו, אוקיי? A כפול גובה חלקי 3, אוקיי? זה משהו שאתם כבר מכירים מזמן. עכשיו אני רגע רוצה להזכיר לכם משהו שלמדנו בנושא של שטחים, בסדר? אני רגע אצייר פה, תכף יחזור לכם המסך, אני מקווה שאתם רואים עכשיו. דיברתי איתכם על המצב הזה, כשדיברנו על שטחים, אני עכשיו בכוונה אומר, יש לי איזושהי פונקציה Y, סליחה, יש לי שנייה, נעשה את זה אחרת. אם יש לי טבע, שהגדלים שלה A, B, C. בסדר? הכל פה 90 מעלות. כן? טבע אידיאלית. ואני שואל, מה הנפח של הטבע הזו? מה אתם תגידו לי? A כפול B כפול C. נכון? אני יכול להסתכל על התיבה הזו גם בצורה הזו. להגיד, יש לי פה A, שהוא צמוד לצלעות A ו-C, ואז הנפח הוא A, AC, כפול B, נכון? חבר'ה? כן, כן, אנחנו איתך. אני יכול להסתכל על על הפאה הזאת, לקרוא לה שהשטח שלה הוא BC, נכון?
ואז הנפח הוא גם A, B, C, כפול A, נכון? אתם איתי? וכמובן יכול להשלים פה את התמונה ולהגיד שיש לי את הפאה הזאת, כן? שהשטח שלה הוא A, בוא נראה, AB, ואז הנפח הוא A, AB, כפול C, נכון? נכון. עכשיו, אם הייתי רוצה לקחת את התיבה הזו ולחתוך, להעביר פה מישורים שמקבילים למישור AC, אוקיי? לוקח איזשהו קו, איזשהו מישור, וחותך פה, כן? באיזשהו רוחב DB. הקו הזה היה אמור להיות מקביל, ככה, אוקיי? הוא מקביל לצלע A. ואני שואל, מה הנפח של הפרוסה הזו? אז מה יהיה הנפח? של AC כפול X, שהוא קטן מ-B. כפול DB, נכון? יש? נכון, אני אשלים פה את הציור, אני חותך, זה עד לפה. חתכתי באיזשהו גודל DB, נכון? יש? כן, כן, לגמרי. מעולה. עכשיו אני חותך את זה בעוד איזושהי פרוסה, שוב, ברוחב DB, ועוד פעם חותך בפרוסה ברוחב DB, ומתקדם עד הסוף, וכל הזמן יש לי פרוסות באובי DB, בסדר? ואז שאני שואל את עצמי, מה הנפח של כל הפרוסות האלה ביחד? אז V יהיה סכום A, AC, רגע, לא כותב, כפול DB, נכון? יש? כן. זאת אומרת, הייתי יכול, אם הייתי רוצה לדעת למה הגוף הזה שווה, ואני בונה פה איזשהו גרף שאומר ככה, ציר Y הוא השטח, אוקיי? ציר X הוא איזשהו מרחק רץ, והוא רץ מ-0 עד הנקודה B. ואני שואל, כשאני מתקדם פה, לאורך הציר הזה, מהנקודה 0 עד הנקודה B, אוקיי? מה השטח פנים AC האדום? אני בעצם מקבל שאני מקבל אורך, סליחה, מידה קבועה, נכון? כל הזמן יש לי פה A, AC, נכון? וכשאני בא ואני מסתכל על הגרף הזה, אז אני אומר, אוקיי, זאת הפרוסה הראשונה, זאת הפרוסה השנייה, כלומר, DB, הגודל הזה הוא גם DB, וככה אני אוסף לי הרבה מאוד פרוסות, בסדר? עד שאני מגיע לנקודה B, יש לי פה הרבה מאוד פרוסות DB, והנפח V, סכום A, אני משמיט את ה-AC, ברשותכם, כפול DB, אוקיי? ואם אני אלך ואני אצמצם את הגודל DB ל-0, מה בעצם אני מקבל? אינטגרל. כן, ואז אני אגיד שזה אינטגרל של A, DL, מ-0 עד B, נכון? מה שנקרא אינטגרל מסוים, מנקודה עד נקודה. הייתי יכול גם לבוא ולהגיד, יש לי תיבה אחרת שנמצאת בהמשך, והיא נמצאת מפה עד לפה, אוקיי? היא קצת יותר קטנה,
שטח AC שלה קצת יותר קטן, היא מתחילה, יושבת פה, כן? ואני רוצה לדעת מה הנפח שלה. הייתי יכול לעשות אותו דבר, להגיד, יש לי A שהוא לא משתנה, אוקיי? ואז אם אני גוזר אותו להרבה מאוד פרוסות קטנות, אז אני בעצם מקבל את האינטגרל V יהיה שווה אינטגרל מנקודה L1 עד L2, נכון? מ-L1 עד L2 של A DL. קיבלתי את הנפח של הגוף הזה, נכון? יש? אני ברור? יש למישהו, מישהו שזה לא ברור לו? הקשר בין האינטגרל לבין הנפח? תגיד גילי, גם בלאו הכי הייתי יכול להשתמש בלי אינטגרל לעשות את השטח, כאילו את הנפח באופן כללי? הייתי יכול להשתמש בנוסחה של הנפח של AC כפול B פשוט וזהו? רגע, רגע, אבל שנייה, אנחנו קודם כל בונים פה איזשהו קונספט. לטבע כן, לטבע אתה יכול להגיד זה A כפול B כפול C, אין בעיה. כאילו, אבל למה אני צריך לעשות דווקא אינטגרל? אז זה מה שאני מנסה לומר. רק רגע, אם מדובר בטבע, יש מישהו שלא מקבל את הקישור הזה? אוקיי, אז אני מבין שאין התנגדות. את כל זה אנחנו עכשיו יכולים למחוק, כי זה מופיע לנו למעלה. עכשיו בוא נדבר על גוף, על גוף אחר, גוף שאם היה לי את המרחק הרץ L, ושוב אני מצמיד את L שיתחיל מ-0, אוקיי? אין שום בעיה, זה נכון גם אם אני הולך מ-L1 עד L2. במקרה הזה שטח הפנים A, אוקיי? משתנה. בסדר? פה הגעתי למקום L, אוקיי? הגעתי לנקודה L. ואני שואל, והגרף הזה, גרף שמייצג שטח של חתך, כל הזמן חתכים שמקבילים לפה הזו. ואני שואל, מה הנפח? אני אנסה לצייר אותו, אני מקווה שאני אצליח, כן? זה בנקודה 0, האורך, סליחה, האורך מהנקודה הזאת עד לנקודה הזאת הוא L, אבל השינוי הוא כזה, הוא ליניארי, בסדר? רגע, רגע, רגע. כן. הוא ככה, כן? אם אני מסתכל באיזשהו מרחק, למה השטח הזה שווה? אם אני מתחיל ב-A ו-C, כן? A 0 ו-C 0, אוקיי? A 0 יהיה שווה A 0 כפול C. C 0, נכון? בנקודה הזו. תהיתי? כן, אנחנו איתך. כן, מעולה. עכשיו נניח שאני אומר, הרוחב A לא משתנה, הדבר היחידי שמשתנה זה הגובה. אז אם אני מסתכל באיזושהי נקודה, אוקיי? אז פה יש לי אותו A0, אבל פה יש לי C שהוא פונקציה של L. בסדר? אז A בנקודה L יהיה שווה ל-A0, או אני יכול לוותר על A0, כי A לא משתנה פה, אוקיי? כפול
C. C בנקודה L, נכון? במרחק L, אם אני מתקרב במרחק L, ומכיוון ש-C משתנה ליניארי, אני יכול להבין שגם השטח עצמו משתנה ליניארי, נכון? כן. יפה. אז יש לי פה שטח פנים שמשתנה ליניארי, ככל שאני מתקדם, מהנקודה הראשונה עד הנקודה האחרונה. ועכשיו אני שואל, V למה שווה? אז אני יכול לעשות אותו דבר, אני יכול לבוא ולפרוס לפרוסות באיזשהו אובי DL, אוקיי? ואז אני אגיד שהנפח של כל פרוסה קטנה כזאת הוא A בנקודה L כפול DL. אבל תגידו רגע, אבל זה לא ממש מלבן, נכון? אז אני אגיד לכם, אוקיי, במקום לקחת DL, איזשהו גודל סופי, אני אקח DL ששואף לאפס, אוקיי? ואז אם המרחק פה הוא בגודל אפס, אפילו כזה שאני לא יכול לצייר, אז אני כן יכול לדבר עכשיו על הנפח, או אפילו לעשות עוד קירובים, אבל בסופו של דבר, אם אני אשאל למה הנפח שווה, אני מגיע לזה שהנפח שווה, ו... מי יודע לאן אני מנסה להגיע? אינטגרל מ-0 עד L. בדיוק. זה האינטגרל מ-0 עד L, של A כפונקציה של L, DL. בסדר? יש? ברור? יש. מעולה. עכשיו, בוא נלך צעד אחד נוסף קדימה, ונגיד שבעצם, עבור איזשהו גוף שציר Y מייצג את שטח הפנים, המרחק הזה מ-L1 עד L2 מייצג מרחק שניצב לאותם חתכים, כן, יש לי איזשהו גוף A, והוא משתנה באיזושהי צורה שאני לא יודע להגדיר, כן? או סליחה, שאני, את הצורה אני לא יודע להגדיר, אבל שטח ה... רגע. אבל אם אני מגדיר לי איזשהו ציר, שמתחיל פה ב-L1, ופה יש לי, ציירתי לא נכון את החתך, שנייה. החתך מקביל, מדובר על מישורים מקבילים, כן? זה פה, והחתך הזה מסתיים ב-L2, ואני יודע להגיד, A הוא פונקציה של L, בסדר? שלקבל את הנפח של הגוף הזה, מה אני אעשה? V יהיה שווה אינטגרל A כפונקציה של L, DL מ-L1 עד L2. נכון? כלומר, אנחנו מדברים על השטח שמתחת לגרף. יש? יש. מעולה. עכשיו, ועכשיו אנחנו מגיעים למאיפה הגיעה הנוסחה הזאת שיראו לכם בתרגולים, אוקיי? נניח שיש לי דבר כזה. יש לי איזשהו גוף, שאני יודע להגיד מה A1, איך הוא נראה, אני יודע להגיד A2, איך הוא נראה, כלומר, אם אני מציב פה L1, אני יודע להגיד A1, אני יודע להגיד רק ב-L2, אני יודע להגיד מה A2, כן, אני ארשום את זה פה ליד, ובנוסף, בדיוק באמצע ביניהם, כן? ב-LM, שהוא באמצע בין LM שווה
L1 ועוד L2 חלקי 2, הוא בדיוק באמצע ביניהם, אני יודע להגיד AM, אני יודע לבוא פה, ולהעריך או לומר AM, אוקיי? אלה שלוש נקודות שאני יודע להגיד מה שטח החתך על הגוף הזה. כמו שעשינו בשטחים שרצינו לקבל את האינטגרל, כן? גם פה אני יכול להגיד, אם אני יודע שיש לי שלוש נקודות, אני יכול לעשות איזשהו קירוב, ולבחור בקירוב פולינומיאלי, ואז עבור שלוש נקודות אני מקבל פרבולה, ולהעריך, שנייה, זה היה צריך לעבור כאן, ככה, ולבוא ולהעריך, שוב, זה הערכה, זה קירוב נומרי, כן? לא להתבלבל, אני לא יודע בוודאות, אני מקרב, ולהגיד, אני מניח שהפרבולה הזאת מתארת את אופן השינוי של שטח החתך. ואם אני רוצה לדעת מה הנפח, מה אני אעשה? אני אבצע את האינטגרל עבור הגוף הזה, אוקיי? יש לי פה A, שהוא בעצם איזשהו משתנה A, L בריבוע, ועוד B, L ועוד C. הגדרתי את הפרבולה הזו. ואם אני רוצה ללכת על אינטגרל שהולך, כלומר לעשות אינטגרל שהולך מ-L1 עד L2, אני ממש יכול לקבל את הנפח באופן סגור, אוקיי? עכשיו מתברר, וזה סימפסון עשה, והראינו את זה בנושא של שטחים, שאם יש לי את המבנה המאוד מסוים הזה, של נקודה אחת בהתחלה ידועה, נקודה שנייה ידועה, ונקודה שנמצאת בדיוק באמצע ביניהם ידועה, יש לי את הערך שלה, כלומר נגיד המרחק ביניהם מפה לפה הוא D, ומפה לפה הוא D, אני יכול לקבל באופן ישיר, כן, את הקירור, את הניסוח, שלמה V שווה, תחת הנחה שהשינוי הוא פרבולי, אוקיי? פולינום מסדר שני. וזה בעצם מה שהציגו לכם, רגע, פה, אוקיי? מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים יש לנו איזשהו גוף, גוף שהשטח שלו, ששטח הפנים שלו, פה באיזשהו חתך, הוא A1, בקצה השני הוא A2, אוקיי? ובדיוק באמצע בין המישור הזה של A1 והמישור של A2, יש לי חתך נוסף ואני יודע מה השטח שלו, אוקיי? והמרחק בין המישור הראשון למישור השני הוא D, ובין, סליחה, המישור האמצעי, ובין, כלומר, בין הראשון למישור האמצעי הוא D, ובין המישור האמצעי למישור השני הוא גם D, בסדר? השלושת המישורים האלה מקבילים אחד לשני, ומאוחקים D בין כל שניים צמודים. אז הנפח זה אותו קירוב של סימפסון, אוקיי? קירוב נומרי לאינטגרל, כן? אם יש לי נקודה פה, נקודה פה, נקודה פה, ואני רוצה לדעת, זה D, וזה D, זה המרחק בין נקודות העבודה, ויש לי A1, AM, A2, אני מניח שהשינוי מתנהג כמו פרבולה, ואז הנפח זה אינטגרל. ואם יש לי שלושת הנקודות האלה, אני יכול להגיד בדיוק מה הפרבולה שעוברת דרכם דרך פולינום לגרנג', ואם אני יודע להגיד איך נראה פולינום, אני גם יודע להגיד בדיוק מה שווה הנפח, ובלי לפתח, אנחנו מקבלים ישירות את התשובה שסימפסון העביר. ועכשיו בואו נבדוק את זה על המקרים שאנחנו מכירים, ומשם נתקדם. אוקיי? אם אני מדבר על תיבה, אז כמו שמקודם, שאלנו מה הנפח של תיבה שהגודל שלה הוא A,
B ו-H, אוקיי? אז מה היה הנפח של התיבה? נתון פה, אוקיי? אבל כמו שאמרתי מקודם, אני יכול להתייחס על זה כאילו, זה, יש לי שטח A שמושפע מהגדלים A ו-B, אני מזכיר, זה תיבה, כל הצלעות פה ניצבות אחת לשנייה, אוקיי? ואז, אם אני יודע להגיד את A, ואני יודע להגיד מה הגובה, אז הנפח יהיה השטח כפול הגובה, נכון? עד לכאן מוכר, ועשינו את זה כבר כמה פעמים. בטוח נתקלתם בזה. אוקיי. זה יהיה נכון דרך אגב, באותה מידה, גם אם אני מדבר על מקבילון, כלומר שיש לי שתי צלעות, A ו-B, שניצבות אחת לשנייה, וצלע שלישית, שנמצאת פה באיזושהי זווית תטא, ביחס למישור שמוגדר על ידי AB, אוקיי? אז אם אני יודע מה הגובה H של המקבילון, של הפינה הזאת, של הפאה הזאת ביחס לפאה שמוגדרת על ידי AB, הנפח מוגדר אותו דבר, זה A כפול B כפול הגובה, או שזה בעצם השטח A כפול הגובה, אוקיי? שני הדברים האלה אנחנו מכירים. עכשיו בואו ננסה לחבר את זה לקירוב של סימפסון ונראה מה קורה, אוקיי? יש לי את שטח AB, השטח בפאה התחתונה. למה שווה? אני אקרא לו A1. יש לי את השטח פה בפאה העליונה. למה הוא שווה? A2, ובוא נגיד אני הולך לאמצע הגובה, כן? בדיוק באמצע H, מעביר מישור שמקביל לפאה AB, כן? ולמישור הזה אני קורא AM, אוקיי? מה המרחק בין A1 ל-AM? מישהו יודע? מישהו איתי? חצי H. בדיוק, חצי H. המרחק הזה הוא H חלקי 2. ובין AM ל-A2, שוב, H חלקי 2, נכון? אז אני אפעיל את הניסוח של סימפסון, לקבלת הנפח, שזה מה זה אומר? D חלקי 3, H חלקי 2, נכון? רגע, סליחה. D שווה ל-H חלקי 2, זה המרחק בין שני הבסיסים הראשונים ובין הבסיס האמצעי לבסיס האחרון, אוקיי? אז זה H חלקי 2 חלקי 3, נכון? זה מה שמופיע לי פה. ואת זה אני מכפיל A1 ועוד 4 AM ועוד A2. 2, נכון? עד לכאן? יש. יפה. עכשיו, בשני המקרים האלה, לא משנה איפה אני מעביר מישור שהוא מקביל לבסיס A, מה יהיה השטח שלו, של החתך שמתקבל בין המישור לבין הגוף? אני יכול להגיד שהם כולם שווים ל-A, נכון? גם הבסיס התחתון, גם הבסיס העליון וגם הבסיס באמצע, בשני המקרים הם כולם שווים ל-A, נכון? כן. תרשו. אנחנו מקבלים, אני מקווה שאנחנו מקבלים, שהבסיס התחתון פה בתיבה הוא בגודל A. למה שווה שטח הבסיס העליון? זה A2, בדיוק, גם A2 שווה ל-A, נכון? ואם אני אעביר מישור שמקביל לפאות האלה בדיוק באמצע, אוקיי? גם שווה ל-A. בדיוק, אז AM
שווה ל-A. זה נכון בטבעה וזה נכון במקבילון. בשני המקרים, A1, A2 ו-AM שווים ל-A. אז אם אני מציב, וזה מה שרשום פה, אוקיי? אז יש לי בעצם H חלקי 2 חלקי 3, זה בעצם H חלקי 6, נכון? כפול A ועוד 4A ועוד A, נכון? פשוט מציב, ואז אני מקבל שיש לי H חלקי 6 כפול 6A. אני יכול לצמצם את 6 ו-6, ואני נשאר שהנפח V שווה H כפול A, או כמו שרשמנו פה, A כפול H. בסדר? זה עבור נפח של תיבה ומקבילון, והקשר לקירוב של סימפסון. אנחנו רואים שבמקרים הפשוטים, זה לא קירוב, זה ממש שווה. עכשיו בוא נלך לגוף אחר שהוא קצת יותר מורכב. יש לי את אותו מישור, מישור ייחוס, שהוא ניצב, יש לו שתי צלעות A ו-B שהן ניצבות אחת לשנייה, אוקיי? הפעם, בכל אחת מהפינות, יש לי גובה שונה. בסדר? לגוף הזה קוראים פריזמואיד, או פריזמואיד מלבני, כי הבסיס שלו הוא מלבני, אוקיי? וכשאני רוצה לדעת למה הנפח שווה, פה אני חייב לעשות קירוב, אוקיי? אז אנחנו נסתכל על הפאה הזאת, אוקיי? שווה H1. נסתכל על הפאה המקבילה לה, בצד השני של הפריזמואיד, כן? הכאילו הרחוק מאיתנו, ונקרא לה A2, ונסתכל על, נעביר מישור מקביל לשניהם בדיוק באמצע, בדיוק באמצע צלע B, כן? ונקרא לו AM, בסדר? A1 למה שווה? מישהו יודע להגיד, השטח A1 למה שווה? איזה צורה זו? A1? זה B כפול A. לא, A, A זה הפאה הזאת. אני אדגיש את הצלעות שלה. טרפז. נכון, זה טרפז. H1 מש... ועוד H2 כפול A חלקי 2. זה H, שנייה, חלקי 2 כפול A. מעולה. A2 למה שווה? למה H2 שווה? רגע, H1 ו-H4, סליחה. זה פה, זה הפאה פה, בין H1 ל-H2. זה שתי הצלעות המקבילות. למה H2 שווה? בדיוק, חלקי 2 כפול A. עכשיו אני רוצה להגיד למה AM שווה. אז אני צריך לדעת למה שווה הגובה פה והגובה פה. ואנחנו מניחים שלאורך הגבול של התא הזה, השינוי הוא ליניארי. אז למה יהיה שווה הגובה פה? אם השינוי ליניארי... מעולה. ולמה הגובה הזה שווה? מוצא של H4 ו-H3. מעולה. אז למעשה, אני יכול לבוא וגם להגדיר למה AM שווה, נכון? שזה בעצם H1 ועוד H2 חלקי 2, ועוד H3 ועוד H4 חלקי 2, הכל חלקי 2 כפול A, נכון? קיבלתי את השטח AM. אם אני מציב את הכל בתוך הנוסחה של סימפסון, בסדר? מה שאני בסוף מקבל, אם אני מקבץ איברים, אני מקבל שהנפח של התא הזה, אוקיי? שווה ל-A כפול B כפול ממוצע הגבעים. יש? אתם איתי?
כלומר, אני בא ואני אומר, אוקיי, אני לא יודע איך השטח מתנהג בצורה מדויקת, אבל אני יודע בקירוב שפה הוא היה A1, אני יודע שפה הוא היה AM, ואני יודע שפה הוא היה A2. אז אני אעשה, שוב, זה אמור להיות פולינום שעובר דרך הנקודות האלה, נגדיל אותם קצת. אני אקבל את האינטגרל, והתוצאה של האינטגרל זה הנפח, אוקיי? וכשאני מציב את הדברים האלה, זה בסוף מסתכם לכדי ניסוח מאוד מאוד פשוט, אוקיי? שזה A כפול B, שזה הבסיס המלבני, כפול ממוצע הגבהים, סכום HI חלקי 4, אוקיי? עכשיו הייתי יכול גם לעשות את אותו ניסוח, מי שזה מטריד אותו, שזה בחירה של AM בכיוון הזה, הייתי יכול ללכת בדיוק בצורה דומה, אנלוגית, ללכת פה, שינוי כזה, כן, להגיד, אני מסתכל פה, על הפאה הזאת, על הפאה פה הצד השני, וזו מגדירה לי את AM, אוקיי? אבל אז המרחק פה היה A חלקי 2 ו-A חלקי 2, בסדר? לא משנה איך אני משחק עם זה, אוקיי? אני מגיע בסוף לניסוח הזה. כמובן שאני לא יכול לבוא ולעשות את זה בכיוון הזה, ללכת מהפאה פה לפאה בחלק העליון, אוקיי? כי אנחנו לא מדברים כבר על מישורים מקבילים, והאינטגרל בא ואומר דבר כזה, שיש לי כל פעם רצועות שזו הצורה שלהם, אוקיי? ואני יותר ויותר מצמצם את עובי הפרוסה, ואז בסוף אני מגיע לגודל, לנפח, אוקיי? עכשיו, בוא נראה מה קורה אם אני מוסיף או מוריד איזושהי טבעה לפריזמואיד, אוקיי? מה הכוונה? תחשבו על זה במונחים של אינטגרל. יש לי את האינטגרל מפה עד לפה, אוקיי? כלומר, יש לי A1, AM, A2, המרחק פה הוא D ו-D, בסדר? עכשיו, אנחנו אומרים שהשטח, כן? V שווה לאינטגרל A, DL, כן? מ-0 עד L. עכשיו, אם לגרף הזה אני בא ואני משנה את המיקום של הבייסליין, זה כמו להגיד, אני מוריד חתיכה, כן? או מוסיף, או מוסיף טבע, יכול להיות שאת הטבע הזאת אני רוצה להוריד, או את הטבע הזאת אני רוצה להוריד, כן? זה כאילו לקחת איזושהי טבע שהגובה שלה הוא Z, הצלעות שלה הם A ו-B, כלומר, לאורך כל, אם אני מתקדם פה, יש לי זה A חדש, כן? התא הזה, כן, הדופן הזו, ואני מתקדם לאורך צלע B, A לא משתנה, כלומר, יש לי פה איזשהו גודל A חדש, נכון? זה בעצם מאוד מאוד דומה, פשוט לשינוי ערכי הגובה או הערכים
בגודל של השטחים. אוקיי? אז אם הייתי מתחיל את הערך מפה, כן? מה הייתי אומר? הייתי צריך לקבל איזשהו H tag חדש, שהוא שווה ל-HI הקודם, פחות גודל Z, נכון? אתם איתי? ואז הניסוח פה היה A כפול B, כפול סכום H tag I חלקי 4. הניסוח היה נשאר בדיוק אותו דבר אם הייתי מתחיל מהנקודה הזו. ובמקום H4 היה לי H4 פחות Z, נכון? הנפח הוא אותו נפח. אם הייתי מוסיף תיבה, אוקיי? אז אותו דבר, אז היה לי איזשהו H תגיים, I שווה HI פלוס Z, בסדר? בעצם, הורדה והוספה של תיבה, כמעט, כלומר, היא לא משנה כמעט את הפרוצדורה של קבלת הנפח, שזה אינטגרל של הפונקציה הזאת של A. מה כן צריך לשים לב? וזה בדיוק הנקודה הטיפה טריקית, אוקיי? כל עוד נקודה אחת שווה לאפס, אין שום בעיה, אוקיי? הנוסחה הזאת תמיד קיימת, רק צריך לשים לב שהממוצע הוא על ארבעת הגבעים, כלומר אני צריך לקחת 0 ועוד H2 ועוד H3 ועוד H4 חלקי 4, בסדר? זה הממוצע הזה. ואז הנפח של הפריזמואיד תקף, אוקיי? איפה מתחילה להיות בעיה, או לא בעיה, אבל אנחנו צריכים להיות ערים אליה, זה במקרה הזה שיש לי נקודה אחת שהיא מתחת למישור היחוס. זה כאילו שאני מדבר על קבלת, לעשות אינטגרל על גרף כזה. אוקיי? כשאני מבצע את האינטגרל הזה, אז מה האינטגרל? נקרא לו V. הוא שווה לאינטגרל של A DL. למה הוא שווה? הוא שווה לשטח הכחול שמעל ציר X. ומה עכשיו? פחות השטח האדום שמתחת לציר X, נכון? אתם איתי? כן. יפה. אז אם אני רוצה לקבל למה שווה הנפח האדום, הכחול, סליחה, מה אני צריך לעשות? אני צריך לקחת את האינטגרל ולבצע בו פלוס תיקון. ולמה התיקון שווה? לנפח שיש לי פה, מתחת לציר X. יש? נכון? אם אני רוצה רק את הנפח שמוגדר עד הנקודה הזאת, עד האפס. אבל אני ביצעתי אינטגרל מפה עד לפה. זה היה גבולות האינטגרל שלי. אז איך אני מקבל את את מה שתחום בכחול? עושה את האינטגרל הכללי פלוס תיקון. נכון? כן. אוקיי. נקודת האפס הזו זה בדיוק כשאנחנו מדברים על משטחים, על שטחים כאלה, זה הפער בין, נגיד פה בציור הזה, H2, 3 ו-4 הם חיוביים, הם כאילו בסימן פלוס, אוקיי? הם מעל מישור היחוס, ו-H1 הוא בסימן מינוס. כלומר, יש איזה קו גבול שבא ואומר לי, כל זה שטח בפלוס, נפח בפלוס, סליחה, וכל מה שפה מוגדר על ידי הגוף הזה,
הוא נפח במינוס. עכשיו, כשאנחנו עובדים לפי סימפסון, אנחנו מבצעים אינטגרל מההתחלה ועד הסוף. לכן, אנחנו מבצעים את האינטגרל של סימפסון על סימנו, כי הפונקציה לא אכפת לה אם הערכים הם חיוביים או שליליים, אוקיי? זאת אומרת, אני צריך לקחת את כל HI על סימנם, אוקיי? מקבל את VP, אותו פריזמואיד, אבל שלקח בחשבון את הנפח שמתחת למישור היחוס, הוא לקח אותו בסימן שלילי, ואני צריך להוסיף אותו, לבצע תיקון, וזה נפח התיקון, זה הנפח של מה שנמצא לי מתחת למישור היחוס, ומה שיש לי מתחת למישור היחוס במקרה הזה, זה נפח של פירמידה, נכון? אני רוצה להזכיר, מדובר על בסיס מלבני, פה יש לי 90 מעלות, אני יודע את הצלות X, Y ואת הגובה, אז הנפח של הגוף הזה זה X כפול Y חלקי 2, זה השטח, כפול H חלקי 3, זה היה הדבר הראשון שהראינו כשדיברנו על נפחים, אוקיי? אז אני לוקח את הנפח כמו שיוצא מנוסחת סימפסון, ומבצע על התיקון, ואז אני יכול להגיד מה נפח ההוספה, אוקיי? אבל באים ושואלים אותי, רגע, אבל כמה צריך לחפור? אז זה בעצם זה רק הנפח של הפירמידה, אוקיי? אז אני לוקח את, נותן את נפח הפירמידה, ואני אתן, יש לנו בבקשה ברשותכם דקה אחרונה לשים לב, שבמידה ואנחנו מדברים על צורה כזו, שבמבט על איזשהו אזור מלבני, שהוא פלוס, פלוס, מינוס, מינוס מבחינת הפרשי הגובה שצריך לבצע בהם מילוי או חפירה, כלומר אני יכול להגיד שיש לי פה בין כל שתי נקודות השינוי לינארי, כלומר אני יכול למצוא את הנקודה הזאת במרחק, y מפה, את הנקודה הזאת היא במרחק x מפה, ולהגיד ביניהם כמובן, רגע, זה הנקודות שבהם הפלוס הופך למינוס, כלומר פה הן מתאפסות, אוקיי? הפרש הגובה מתאפס, לקו הזה אנחנו קוראים קו האפס, אוקיי? שהוא מפריד בין מילוי לחפירה. ועכשיו אני אעשה את הנפח לכל גוף בנפרד, אוקיי? אני אעשה, יש לי פה A1, בצד שני יש לי A2, למה שווה A1? מישהו יודע להגיד, זה שטח של משולש, נכון? למה הוא שווה? H4 כפול Y, בדיוק, מה שכתוב פה, A1, אוקיי? למה שווה A2? H3 כפול X. H3 כפול X חלקי 2. מעולה. ואם אני רוצה לקבל AM, אוקיי? אז מה אני צריך לעשות? אנחנו אומרים שהשינוי מהנקודה הזו לנקודה הזו לינארי, זאת אומרת, הגובה פה זה H4 ועוד H3 חלקי 2, נכון? מדובר פה למטה בבסיס, שוב, שינוי לנארי, אז הצלע הזו, הניצב הזה של המשולש, הוא X ועוד Y חלקי 2. ואז אם אני רוצה לקבל את AM, אני פשוט מכפיל. ניצב, מה שרשום לי פה, כפול ניצב, מה שרשום לי פה, חלקי 2. ולמעשה קיבלתי AM, אוקיי? B חלקי 6, כי בעצם אני מתקדם בכיוון הזה, אז יש לי D ו-D, נכון? וכל אחד מהם למה הוא שווה? ל-B חלקי 2. אז אני מזכיר שהנוסחה היא V שווה D חלקי 3, A1 ועוד 4, AM ועוד A2,
זה בדיוק מה שיש לי. A1, 4AM ועוד A2, והכל כפול D חלקי 3. כלומר, B חלקי 6, מה שרשום פה. בסדר? בצורה אנלוגית, פה צריך לשים לב שזה A מינוס Y כפול H1, A מינוס X כפול H2, וצריך לבוא ולדעת להשלים, פה הגובה הוא פשוט A1 ועוד H1 ועוד H2 חלקי 2, אבל אני צריך לקבל גם את גודל הניצב הזה, אוקיי? צריך לדעת לעשות את האנלוגיה המתאימה. זהו, זה להיום. לא הספקתי לתת עוד איזשהו תרגול על נושא של שגיאות, אבל גם במעבדות אנחנו נעשה תרגול היום, אז אני מקווה שהנושא הזה ייסגר ויהיה הרבה יותר ברור. סיימנו? אלא כן יש לי... שפית אחת אחורה? כן. אני מעלה את ה... אני אבדוק שהשקפים האלה באמת נמצאים במודל, ואני אדאג שהיום הם יהיו שם. אוקיי? כל החומר שיש לכם פה יופיע במודל. טוב. חבר'ה, תודה רבה שלכם, המון בהצלחה. תודה רבה, גילי. ביי ביי.